בני אנוש, מה המצב? בני אנוש, 1-2-3, 1-2-3, מה המצב? בני אנוש, הולך לי בגשם, הולך לי בגשם. האמת שהולך אחרי הגשם, ירד ברד, בצפון ספרד, דרומה מערד, ליד בגדד. זה חרוז, אבל זה רק חרוז של ייצור. ייצור אומרים? קמץ פתח, זה נקרא ייצור. מה נסגר? איזה פרספקטיבות יש פה? אתם רואים את הנקודת מגוז שמאחוריי? איך היא מתנגזת? נקודת מגוז היא מתנגזת. ונאמר, אוי, היום בשעה 9:00. אני משדר ברדיו שירים שאוהבים. בחורים ברשת, רשת בחורים. מה שלומך ומה עם ההורים? זהו. יפה פה, אין על ארץ ישראל. איך אתה יודע שזה ארץ ישראל? מאיפה זה ארץ ישראל? למה אתה חושב שזאת מדינת היהודים? למה לא זה יהודים? מאיפה אתה יודע שיש אלוהים? הלכה לשים השאלות האלה, אכלתם את הראש, מפשטות. איף, קיצור. זהו, יש פה בוץ. עכשיו צריך ללכת לראות איך לא הולכים בבוץ. לא ללכת בבוץ. איך על המדרכת. מילה של... מי היה אומר מדרכת? במדרכת! הוא הולך במדרכת! עלי אלתרמן, לא? ג'ורג' אלתרמן. הידוע בכינויו ג'ורג'. איזה באר שבע זאת. הייתי גר פה לפני 20 שנה, שהייתי עולל, רק יצאתי מקליפת הביצה. כמו שאימא שלי זלה הייתה אומרת. והיא הייתה אומרת, קירים את זה שאתם הורים לילדים, נקה, נקה פה, אומר לך מה, יש לך פה חלב של אמא. אוי, זהו, אז היום ב-9 אני משדר, אתם מוזמנים להקשיב, זה ברדיו של האוניברסיטה, BGU. וזהו, תהנו, יום טוב, אוי.